שאף לא הייתי גומר את זה בשתי ידיים ולא משאיר שום סיכוי. כן, דיברנו על זה בתחילת המשחק, שלו שני שחקנים גבוהים, הקיף זכזיב בתחילת המשחק. תשים לב, גלבוע גליל, שני שחקנים על יפתח זיו, הנה פה, ז'יז'יץ' וזוסמן, העזרה מאוחרת. כבר שמונה כדורים חוזרים בהתקפה למכבי תל אביב לשש נקודות. שוב גבוה לגבוה, פלויד לבלקשיר, מצד שמאל. זיו, מעברים את זה עכשיו, הנה הנקודות. ארצי. איזה כדור. ככה עושים את זה נכון, פלויד מסיים. אנטר. פעם שנייה שמכבי תל אביב מנסה להכניס כדור פנימה ולא מצליחה. ארצי עם חטיפה, זיו עם חטיפה. בום! ופלויד גומר את זה! מהלך יפהפה. זיו. להקשיר. פלויד עם התיקון. אחר. וגלבוע מביאה שמירה כפולה להוציא לו את הכדור מהיד. זיו. פסק זמן. פסק זמן. צריך לחדור את הצבע, מביא את העזרה, גם של קספי וגם של ז'יז'יץ' ופלויד, אמרנו, לסיים כמו שצריך הוא יודע. תזכור את לחידת המשחק, אתם עדיין יכולים לענות על השאלה הזו באיזו עונה הקבוצות נפגשו לראשונה בפלייאוף, אם אתם יודעים, כנסו לפייסבוק שלנו. הביאו שמירה כפולה, הצליחו להוריד ממנו את השחקן הגבוה, וצריכים להביא שוב את השמירה הכפולה. פלויד, עד הסוף. יוק הנקודות וגם עבירה. פלויד, אתה יודע, אף אחד לא... כולם מפחדים לעמוד אופנסיב לכזה דבר. זה גם יכול להיות בלתי ספורטיבי. פלויד, עם בלקשיר. תומסון. נסיים את זה עם שתי נקודות. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.